וימליך מלכותי ויצמח בו קני ויקרא משיחי וחייך נו גם תחילת תפילת חזרת השץ, שעם זה אנחנו רוצים עכשיו בעיקר, בזה אנחנו רוצים עכשיו בעיקר להתעסק, גם כן היה לו ניגון פותח, וגם נוסח שהוא נוסח פה, נעשה את תפילת ברכת אבות של ימים 18. אחד ככה שזה מנגינה ששרים אותה בכל המקומות, מחלקל חיים בחסד. מחלקל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, מי חמוך בעל גבר
להחיות מתים ברוך אתה השם מחיי המתים. אנחנו עכשיו נעבור לניגונים, כיוון שהחבר'ה המנגנים אמרו לי שהם כיוונו את עצמם לפי הדיסק, אז אתם תתנו לי את הטון ואנחנו נתחיל. אנחנו מנגינה ראשונה למלך עליון, קלדר במרום. זה מנגינה שנשארה לנו בישיבה המסורת עם משפחת מלכית, מנגינה כנראה מבובוב. בובוב זה איזה אחד מהסניפים, סניפים של חסידות צאנז. נתנה תוקף. עכשיו נתנה תוקף, לא נעשה עכשיו את כל נתנה תוקף, כמובן את כל החלק של התפילה, רק את מה שהוא קצת עניין של ניגון.
מי אולי הוא בשופר גדול ייתקע. מי במים ומי באש
צמא, מי ברעש ומי במגיפה, מי בחניקה ומי בסקילה, מי ינוח ומי ינוע, מי שקט ומי יתערף, מי שלב ומי יתייסר, מי עני ומי עשיר, מי שפל ומי ירום, ותשובה ותפילה וצדקה זהירה. הניגון הבא אנחנו שרים אין קצבה, בישיבה סיגלנו לעצמנו, יש נוסח מנגינה שהיא הרבה שנים בישיבה מבית מדרשו של הרב מלכיאל, שהיא קצת אחרת לא מוכרת, ויש בשנים האחרונות הכנסנו גם אין קצבה של מוזיץ', ואנחנו פעם פה, פעם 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 שם. אני חושב שאנחנו נעשה עכשיו את אין קצבה הרגיל שלנו, בגלל שהוא אחר קצת ולא מוכר. קדושת כתר. אולי אני אספר פה איזה סיפור קטן, איך זה התגלגל עד שהגיע לשמע ישראל שלנו בזהו. המנגינה הזאת שיצאה, זה ויז'ניץ, סרט ויז'ניץ, הרב בנט, הוא חיבר אותה, מנגינה מאוד יפה ומאוד מתלבשת על המילים, והיה מאוד יפה אותה. הוא עשה אותה על מכניסי רחמים, שאנחנו אומרים בסוף סליחות. אני הרבה שנים הייתי חזן בסליחות בימים נוראים במרכז הרב, גם השנה הייתי צריך להיות, אבל אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל מוצאי שבת, ישר המצאי את השבת, קיבלתי טלפון, קיבלתי לפלאפון שלי הודעה בתא קולי, שבתאריך 31 לאוגוסט למניינם נחשפתי לחולה קורונה מאומת, ואני צריך להכניס את עצמי ישר לשבועיים בידוד. ברגע הראשון נבהלתי, אמרתי הלך על ראש השנה, עד שהסתכלתי 31 באוגוסט, אני איך אני נמצא מוצאי שבת, ו-12 בספטמבר כבר למניינם. אני צריך לסגור את עצמי לשבועיים שיגמרו ב-14 לספטמבר, זה נקרא היום. אתמול, כלומר עוד הייתי, אתמול הייתי עוד בסגר, ובסך הכל היה לי, יצא לי להיות יומיים, זהו, התקשרתי כמובן לישיבת מרכז הרב, שהשנה אני לא יכול לבוא. אני סוגר, לא יודע באמת מי יש שם החזן.
לענייננו, הייתי מתפלל הרבה שנים, ואחת מהשנים באתי והיה חדש הניגון הזה ברחובות, הרב אלישיב, עוד היה בחור בישיבה, אולי אברך, אני חושב בחור עוד הייתה. ושאל אותי, אם שייך שאני, אם אני מכיר את המנגינה הזאת של מכניס לרחמים, אם אפשר לשבץ אותה בתוך סליחות בישיבה. אמרת לו, לי אין שום בעיה, רק אני צריך לשאול את הרב, הרב שפירא זכר צדיק לברכה, רב עברו מה שקראנו. אז ניגשתי אליו, אמרתי לו שיש מנגינה מאוד ככה מתלבשת על המילים ומאוד ככה מעוררת רגש ועל מכניס לרחמים, אפשר לשיר אותה? אז אמר לי כן. ואז שרנו את זה, באמת בית המדרש ככה היה כולו, השתתף בניגון, זה היה יפה מאוד. לשנה האחרת, אני כבר לא שאלתי, הייתי כבר רגיל, משנה שעברה, התחלתי לשיר מכניס לרחמים, ישר הרב שפירא עושה לי ביד שאני אפסיק, שאני אחדל, שאני אחדל. לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. הוא עשה לי שאני לא אעשה את זה. טוב, אז הבנתי שהוא רוצה שאני להשאיר את המנגינה. חיכיתי עד אחרי הסליחות ואמרתי לו, הרב, מה קורה? אז הוא אומר לי, בקושי אנחנו מרשים לעצמנו להגיד את זה, שבעיות הראשונים, אם מותר להגיד את התפילה, את הבחרונים, אם מותר להגיד את התפילה הזאת, שזה כאילו מתפללים למלאכים, אז עוד לשיר אותה? אמרתי לו, הרב, לפני שנה שרנו אותה. הוא אומר, כן? הוא אומר, לא, לא שמתי לב כנראה. אז ראיתי שגם רבנים חשובים לא שמים לב לפעמים. בקיצור, אבל המנגינה הזאת, חשבתי מוכרחים לשבץ אותה באיזשהו מקום בימים נוראים. אז חיפשתי לי כל פעם איפה שווה לשבץ אותה, ועד שפתאום אמרתי, אולי לשמע ישראל ככה, בחלק מהמנגינה, לא, אני לא שרת כולה, אלא הבית השני של החלק הראשון בניגון, וגם אחר כך, וזה ככה עושה איזו מנגינה מאוד מיוחדת לשמע ישראל, וברוך השם סיגלנו את זה, ועכשיו זה גם הופיע בקלטת השנייה, בדיסק השני, סליחה. המלך הקדוש. אז נעשה את זה עכשיו גם, כן? יש לך איזה טוטון הזה? צריך להשאיר את זה. זה גבוה קצת, לא? זה גבוה מאוד, זה בדיסק אולי הרשיתי לעצמי לעשות כזה למעלה. אני אשאיר את זה עכשיו למטה, תקשיב טוב. אני אשאיר את זה נמוך קצת כדי שנגמור את זה טוב. ואתה אם תצליח להשתבץ יחד איתי בסדר, אם לא, אז לא נורא. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, הוא אלוקינו. מבקש שנשיר את כל מנגינת מכניס לרחמים עם המנגינה הזאת. מכניס רחמים, הכניסו רחמנו לפני בא מה שמי תפילה, אשמיעו תפילתנו, לפני שומע תפילה, אשמיעו צעקה, אשמיעו צעקתנו, מכניס דמעה, הכניסו דמעותינו
בסוף קדושה, אנחנו שרנו מקודם קדושה, מכניס רחמים, יש נוסח של אדיר אדירנו, ובישיבה ככה הבחורים התרגלנו לעשות כל זעקה חזקה במה אדיר שמך בכל הארץ, וביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, אז עכשיו ככה נעשה איזה מין תרגול קטן. שאני אסמן לכם מתי להיכנס ככה ולהשאיר בקולי קולות מה אדיר. אדיר אדירנו השם אדוננו, אדיר שמך בכל הארץ, והיה השם למלך על כל הארץ. ביום מעשיך מנגינה שאנחנו שרים פה בישיבה, האמת היא שבתחילה היינו אומרים את זה בנוסח, ולפעמים היינו עושים, היה יש חמול של פרחי, חמול על מעשיך, ויש את המנגינה חמול על מעשיך שהיינו שרים, ואז באו אליי פתאום שני אחים ממשפחת פויזן, שאביהם הרב רפאל, הדוקטור רפאל פויזן, בתפילה של קי ישיבת קרן ויבנה במשך עשרות שנים, תמיד חכם, כתב ספר חשוב על התרגום אונקלוס, נפטר לפני כשנתיים. אז הם אמרו לי, למה לא שרים בישיבה את חמול על מעשיך את המנגינה הרגילה? אמרתי, מה זה מנגינה הרגילה? אמרים לי, מה ששרים בקרן דיבנה. אמרתי, אני לא מכיר. אמרו לי, מה, הרב לא מכיר? אמרתי, לא. אמרו לי, אנחנו נביא לך את זה, אם אנחנו נביא לרב, אז ישירו את זה, אמרתי, אם זה יסתדר לי, יתחבר לי למילים, אז בשמחה רבה. עכשיו יש לי זהו, אני ידעתי שהם הביאו לי את הקלטת, אבל אמר לי מישהו אחר, רב יחיאל גרינברג, תזמור את להבה, שהוא הביא לי בסוף את הקלטת הזאת, אז עכשיו הם צריכים לריב על הגרסאות, אבל תכלס, התחלנו לשיר את זה, זה יתקבל. המנגינה הזאת, המקור שלו הוא מאוד ככה אחר. יש לחסידות גור, בזמנו זה היה תקליט, ואחרי זה כנראה דיסק היום או משהו, לאליהו הנביא ששרים במוצאי שבת. יש שם כמה בתים, ואחד הבתים, הוא שרים שם, וזה המנגינה הזאת, רק שם זה בקצב ככה, קצבי מאוד. אנחנו שרים את זה כמו שמתאים, בימים נוראים יותר, יותר לאט ויותר זהו. זה הכניס את זה לתפילות הרב רפי פויזן. בהתחלה גם פזמון של סליחות של ליל ראשון של זה הוא של ראש השנה. רצה עתירתם בעומדם בלילות, וגם אנחנו היינו שרים את זה במרכז הרב בשנים האחרונות. מאוד ככה נכנס חזק. אנחנו בישיבה שרים חמול, רק אני לא יודע אם השנים זה נעשה כאילו אני צריך לשיר פעם הראשונה לבד, ואחרי זה מצטרפים אליי ועומד על ידי מישהו לכל שני. לפעמים זה מצליח, לפעמים לא. אנחנו נשאיר את זה עכשיו כולנו יחד. Yeah.
זה, נתחיל קצת למהר. אנחנו עכשיו בכל מאמינים, אולי גם על זה סיפור ככה קצת לטבל, סיפרתי את זה בליל שבת לבחורים שהיו בעונג שבת, אבל כיוון שיש לנו הרבה מקשיבים מבחוץ, בישיבת מרכז הרב, כמו שכבר הזכרתי, החזן הקבוע היה רב ארי לוין, ורב ארי לוין הצדיק הירושלמי היה עושה סדר עבודה מיוחד בראש השנה. הוא היה מתפלל ותיקין בישיבת עץ חיים, אחר כך הוא היה הולך לבית חולים למצורעים, זה היה בבקה או בקטמון, אני לא יודע בדיוק איפה. שם אנשים פחדו להיכנס, זה היה ככה, אמרו שזה מדבק מאוד ומי שנדבק לא יוצא מזה, זה לא נכון אמת, אבל ככה הייתה שמועה ואף אחד לא יעז להיכנס. ורב ארי לא יכול היה לשיר אותם בלי תקיעות שופר בראש השנה. היה הולך מעץ חיים במחנה יהודה, מי שמכיר את ירושלים, עד בקה או קטמון ברגל, שם תוקע לבית חולים למצורעים, על מנת להוציא אותם מדי חובה, ואחרי זה היה חוזר למוסף של ישיבת מרכז הרב. הישיבה הייתה אז ברחוב הרב קוק, אבל בימים נוראים זה לא היה מקום לכל הישיבה להיכנס שמה, וגם היה שם בעיות של הבלבטים של הוועד הכלולי, שהיו שם רגילים להתפלל, אז היו מקבלים אולם מישיבת עץ חיים, ושם היו מתפללים בישיבה בימים נוראים, ורב ארי היה חוזר לשם, היה חוזר ככה בקריאת התורה בערך, נח, מתנשף מהדרך, ואחר כך מתפלל מוסף. אחר כך הישיבה עברה אליו לפה, וזו דרך הרבה יותר ארוכה, אני זוכר שהבא כבר היה מבוגר, 80 אולי טיפה, אבל פחות, אבל אני חושב 80. והיה את כל הדרך הארוכה הזאת גומר, הוא בא כולו עייף, מתנשף ככה, קרא את התורה וקצת הפסקה, וככה חוזר לכוחות שלו, ואז היה מתפלל מוסף. ככה כל שנה. היה לו תפילה מאוד מתוקה, הקול שלו היה כזה, עשו קול צרות כזה, קצת של מבוגר, אבל נעימות של תפילה, והיה לו מנגינות שלו, כמו שראינו את התחלת שמואל קדיש ב-18, גם היה לו נוסח באמצע מיוחד. שנה אחת לא עליכם, רב ארי נהיה חולה, ושכב בימים נוראים בבית חולים הדסה. ואז צריכים על תפילה אחר. ואז כולם נתנו עיניהם, היה רם בישיבה, המגיד שיעור העיקרי, תמיד חכם מופלג, קראו לו הרב רמורט חפרום. הוא היה חתן של הרב רענן, שהיה חתן של הרב זצל, של הרב קוק זצל. ורמורטך היה בעל תפילה, אני חושב שכזה לא שמעתי, ואני מאחל לעצמי שאי פעם אני אשפע כזה בעל תפילה. משהו מיוחד ממנו, היה לו קול מיוחד, הוא ידע את כל השטיקים של החזנות, הוא אמר לי פעם שהוא לומד לבד בבית, והוא כל היום 24 שעות אומר, השקט שבבית מפחיד אותו. אז היה בזמנם קלטות, לא כמו היום, אלא מכשיר טייפ רקורדר גדול עם איזה סרט גדול כזה, והמשוכללים היה סרט אחד, אפשר לעשות 4 פעמים הקלטה. הוא אומר, זה ברקע, בבית מסתובב כל היום, ואני לומד. הוא אומר, המנגינות חודרות. אני זוכר שפעם בליל שבועות, בתיקון ליל שבועות בבניין הישן, עברתי מי שמכיר שם, היו צריכים ללכת לשירותים דרך החדר של הרב רענן, וליל יום שבועות באמצע הלילה, אני עובר שם, אני שומע בבית של רב נוסן, פטיפון פתוח ואיזה חזן שר שם באמצע החג, היה לי כזה משונה. לא התאפקתי, אז פתחתי את הדלת, תראות מי שכח שם מכשיר של חזנות. פתאום אני רואה, רב מאוד חפרון יושב עם הראש למעלה, הגמרא פה על הסטנדר, וכולו שקוע בניגון, חזנות כזה נפלא, משהו,
סגרתי לאט לאט את הדלת, עמדתי לשמוע עד שהוא גמר, ואחר כך הוא חזר ללמוד. בקיצור, רב מוטרי החליט, כי כולם שמו עיניהם לרב מוטרי פרום, שהוא יהיה הבעל תפילה בימים שרב אריה חולה. אז ניגשנו אליו כמה בחורים מהישיבה, ואמרנו לו שרב אריה לא היה לו הרבה ניגונים, ניגע לו ניגון של נוסח כזה, סיום שיירים ראשיכם ואינה סופית חיילה יבוא מלך הכווני זה מלך הכווני השם זה ורצינו קצת יותר שירים וזהו. אז רב מוטרי פרום אמר לנו, זכר צדיק לברכה, שהוא פחד מהזקנים. מי זה הזקנים? היה שם הרב תודה זכר צדיק לברכה, והיה שם חמי והרב רענן, זכר צדיק לברכה, והיה שם הרב שפירא. עשינו כמה בחורים, אז אמרנו לו ככה, הרב צבי יהודה לא ישים לב שאתה שר את הניגונים, הוא כולו תפוס בשר עפיו, הוא לא נתון לניגונים, הוא אולי שומע בבחוץ, אבל זה בכלל לא מעסיק אותו. רב נוסן הוא סוג של מקבל, הוא ישמע את זה, בסדר, החליטו לשיר, ישירו. רב אברום אמרנו, הוא בטח רוצה את זה לכתחילה. רב אברום היה, אח שלו היה חזן כידוע, ואבא של הדיין רב לזר. אבא של הדיין רב לזר שפיר, הרב פישל, אח של רב אברום היה חזן מקצוע.